A ship sailed from Taiwan to San Francisco. 28,000 rubber ducks, they fell to the ocean. And people think they disappeared, but they started traveling together, floating. I followed them. אני רוצה שתבוא לפגוש את אבא שלי. אבל הוא מת! הוא לא באמת מת! שמעתי שאתה עובד בפארק דרום, בסקי. עכשיו חורף, יש עבודה? מחבלים, שים אותם אצלך בבבלי. סבא? הוא נושם, אין לו דופק. אתה רוצה שנפחלץ אותו? פסיקי להגיד נפחלץ אותו כבר, מה יש לך? תנה. אני אקח את עבודה ואני לא יודע איך, אבל אני אשיג עוד כסף ואני ארגן לנו חתונה. יבא, מצקר יש את טלפון. נתון יעד בשדיד. איפה סבא שלך? נסע, הוא השאיר אותי פה לבד. לאן הוא נסע? לקברי צדיקים, להתבודד. תגידי, בגלל שסמלה מזדנת עם קטן שרק את רואה, את רוצה להתנהג כמו שרמוטה? חדש בערב עליי. אני עלה בחוד חד הדיר בלו עליי. מנדבה מנעני. ما انا هربان